רוני, מצוות רוני חשמל. אני הנדסאי חשמל שמתעסק בעבודות חשמל בעיקר בבתים, במוסדות, בעסקים. בעסק שלנו פותרים כל מיני תקלות מכל מיני סוגים, בעיקר תקלות מסובכות. מתעסקים בעיקר בעבודות חשמל הן במגזר הפרטי והן במגזר העסקי. כאשר במגזר הפרטי כל מי שירצה להוסיף נקודות חשמל, נקודות טלפון, לשפץ את הבית, מהחל מהשיפוץ הכי קטן עד השיפוץ הכי גדול. בענף העסקי, קימים כל מיני עסקים, רמה של החנות או העסק הכי קטן, עד העסקים הגדולים, סופרמרקטים, אולמות אירועים, בתי מלון למיניהם, אם זה תחזוקה ואם זה הקמה. אנחנו הכתובת, אנחנו עושים את העבודה על הצד הטוב ביותר, לפי המכון התקנים, לפי חוק החשמל. אנחנו עובדים לפי הספר, לפי החוק, וזה מה שאמור להיות וזה מה שיהיה. אין התחכמויות, אין לחסוך בחומרים, אין חומרים סינים, הכל תקני, הכל אורגינל. אצלנו יש מחירים הוגנים, מוצרים תקניים, ציוד מקצועי והחדיש ביותר, ומקצועיות. והכי חשוב, שאת כל אלה אנחנו עושים באהבה. את העבודה שעושים באהבה, עושים על הצד הטוב ביותר.